שלום. אורות. עמוד קוף. היי. דיבור המטריד. יכשירה. שורה שלישית. וכנסת ישראל. במעמדה הניסה ונשגב בימים מקדם, בימי פריחתה והתחלת גידולה, בימי חסדי נעוריה ואהבת כלולותיה, הגיעו בנשמתה המזירה בתעופה גדולה למקור האורה העליונה. אנחנו מדברים כאן על הארת החיים עלי אדמות על ידי דבר השם, על הכלל, לא רק על הפרט. גם על הפרט זה קשה, אבל פה מדובר על הכלל. ומה עם הפרט? הפרט בתור חלק של הכלל. כשהכלל מתרומם, הפרט נישא עמו אל על. אבל יכול להיות גם להפך. כשהפרט נופל, הכלל גם קורס. אבל על זה נדבר בהמשך. פה מדובר על כנסת ישראל. כנסת ישראל זה נשמת האומה. זה האומה. האומה בנצחיותה. זה הנושא של ספר אורות. האומה. נשמת האומה. בספרים אחרים הוא מדבר על נשמת הפרט. כמובן, גם קצת על נשמת הכלל, אבל בעיקר בנשמת הפרט. תקום בספר אורות הקודש, ובספר אורות התשובה, וכן הלאה. הספר הזה הוא מדבר על נשמת הכלל. כמובן, גם על נשמת הפרט, גם. כגון הפרק שיש באורות ישראל, עמוד קמ"ג, קשר היחיד והכלל בישראל. אבל החידוש של הרב ז"ל זה נשמת הכלל. הרב צייטלין הוא כתב מאמר, הרב סייטלין הוא היה חב"ד. הוא אומר שחב"ד עוסקים בנשמת הפרט, והרב קוק הקים לתחייה את העסק בנשמת הכלל. גם בנשמת הפרט. אבל זה לא החידוש של הרב קוק. יש הרבה ספרים על נשמת הפרט. אלא החידוש של הרב קוק זה הכלל, והפרט מתוך הכלל. גם זה חידוש של הרב קוק. הפרט, בתור פרט, יש הרבה ספרים. הכלל והפרט מתוך הכלל, זה חידוש של הרב. בספר התניא, כלל ישראל מוזכר רק 3 פעמים. ואגב, אבל עכשיו, לא, והוא צדק, כי הוא לא רצה לדבר על דברים שלא עומדים על הפרק. זה מבלבל את האנשים. לא מדבר על גדולי עולם.
ענקי עולם הם מעל הזמן, הכל על הפרק. אבל אנחנו, אנשים הפשוטים, אל תדברו איתנו על שאלות שהן לא עכשיו. אז זה מבלבל. אבל עכשיו זה עומד על הפרק. כי האומה קמה לתחייה. אז היא צריכה לקבל כיוון, הדרכה. היא צריכה לקבל מסילת ישרים של האומה. אורות, זה ספר מסילת ישרים של האומה. אז כנסת ישראל, זה כינוס כל הכוחות שבאומה הישראלית. זה כנסת ישראל. ויש עם ישראל. היום, הנה, יש ברחוב עם ישראל. כנסת ישראל היא הנשמה של עם ישראל. אנחנו אוהבים את כנסת ישראל, ומתוך כך אנחנו אוהבים את עם ישראל, כמובן. אבל זה מתחיל מכנסת ישראל. במיוחד שעם ישראל היום, הוא לא מתנהג כמו כנסת ישראל. הוא חולה, כתוב בספר הזה. הוא חולה. אז אם אתה רק מסתכל על עם ישראל, יש לך משברים. אתה מסתכל על כנסת ישראל, אתה נוהר, מעורה ושמחה. הוא אומר למשל בהמשך, האהבה הגדולה שאנחנו אוהבים את אומתנו, עמוד קוף ממתת פסקה ג', האהבה הגדולה שאנחנו אוהבים את אומתנו לא תסמא את עינינו מלבקר את כל מומיה. אנחנו לא עיוורים. אנחנו לא נאיבים, יודעים בדיוק מה קורה. אבל הננו מוצאים את עצמיותה, גם אחרי הביקורת היותר חופשית, נקייה מכל מום. כולך יפה ירעייתי ומומן בך. אז זה סתירה. בהתחלה הוא אומר, אנחנו מבקרים כל מומיה, ועכשיו הוא אומר, נקייה מכל מום. תשובה, עצמיותה. עצמיותה נקייה מכל מום. עצמיותה זה נשמת האומה. זה כנסת ישראל. נחזור לפרק שלנו. וכנסת ישראל הצליחה. במה הצליחה? הצליחה לכונן חיים של אומה על פי הערת דבר השם. מתי הצליחה? בהתחלה. ואחר כך, אחר כך זה הפרק הבא, מצב הירידה. מכנסת ישראל במעמדה הניסה והנשגב בימים מקדם. מתי זה ימים מקדם? זה יציאת מצרים, יהושע שופטים, שלמה המלך. זה מעמדה ניסה ונשגה בימים מקדם, בימי פריחתה והתחלת גדולה, בימי חסדי נעוריה ועבד גבולותיה. אז אם זה ככה, זה רק במדבר. חסדים, אברה, זכרתי לה חסד מוריי, אהבת כלותייך, לכתך אחריי במדבר, ברס לא זרוע. אז זה במדבר. אבל מה אמרת קודם, שלמה המלך? זה הפרק הבא. במדבר. במדבר היה אידיאלי. היה, איך קוראים לזה, נשים מתחתנים, ירח דבש. אצל הגויים קוראים לזה ארבש, אצלנו קוראים לזה שבעה ימי המשתה. שבעה ימי המשתה זה במדבר.
אבל במדבר היו חטאים. חטא העגל, חטא המרגלים. טוב, טוב, קושיה ידועה של מלך כוזר. אתה החבר, מאוהב כל כך בעם ישראל, שאתה משוחד ואתה לא רואה מה קרה. אני לא משוחד, אני רואה הכל. אלה תופעות בודדות, חריגות. מריבות, אוהבים, כן. אשרי העם שעוונותיו ספורים, ואחר כך התפייסנו, וכשהתפייסנו טיפסנו עוד יותר גבוה. לא, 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 לא להפוך כל ספר, כל התורה לדבר כזה. היה אדמו"ר אחד, לא זוכר מי, פגש אדמו"ר אחר, היה במשבר. מה זה במשבר? מתחילים קריאת התורה במדבר. עוד חטא, עוד חטא, עוד חטא. אני במשבר. אמר לו, יירגע. אתה לא יודע מה זה דור המדבר. המצוות הכי גדולות שלנו, הן לא מגיעות לקרסוליים של החטאים של דור המדבר. אתה לא יודע מה זה הדור הזה. הגר"א אומר, כל הדורות הם כלולים בדור המדבר. כל אירועים רחבים נמצאים בתמצית בדור המדבר. אם תלמד דור המדבר ומה נעשה, אתה תדע לפתור את כל הבעיות של כלל ישראל עד סוף כל הדורות. אז אולי באמת נלמד דור המדבר? כן, חשבנו על זה, לומדים חומש, זה בסדר. לא, אבל זה ספר שמסביר. טוב, תקרא שיחות הרב ציודה, מה אתה רוצה? זה דור דעה, דור המדבר. זה דור ששמע אלוהים מדבר. אתה שמעת אלוהים מדבר? עוד לא, כן, עוד לא. אז כשאתה מדבר על אדם ששמע אלוהים מדבר, תוריד את האף קצת. אתה יודע מה זה, אתה לא יודע מה זה הדור הזה. אבל הוא חטא בזה, בזה, בזה. סימן שאתה לא מבין במה הוא חטא. כי אתה לא יודע מה זה הדור הזה. היה דור עילאי, שהוא שורש כל הדורות שבאו אחר כך. ודאי הוא חטא. אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ויחטא. אבל תלוי אילו חטאים מדובר. אז זה כתוב. יהיה פעם. היא שאלה אותי פרופסור נחמה לבוביץ'. פעם הזדמנתי. חכמים אומרים שזה היה דור גדול, דור דעה. תביא לי הוכחה. תביא לי הוכחה לא מדברי חכמים. אלא מפסוק. אמרתי, הנה, זכרתי לך חסד נורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר. אמרה, לא, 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 חוץ מהפסוק הזה, לא. זה לא פייר, זה כבר נס שאני זוכר פסוק אחד, אבל זה עוד פסוק. הפסוק הזה מובא בנביא ירמיהו, עם התוכחות הקשות. על עם ישראל. נכון, נכון. ובכל זאת, זכרתי לה חסד נוראיך. חסד נוראיך זה גן עדן. האדם הראשון היה בגן עדן. אבל הוא גורש מגן עדן. אבל זה הגיוני. אם היה בגן עדן, היינו בגן עדן, נחזור לגן עדן. גם יכול להיות שלא היינו בגן עדן. ויהיה גן עדן. בוודאי יכול להיות. אבל אם היינו, יותר קל. האם הסיפור האדם הראשון בגן עדן זה כפשוטו או משל? איננו יודעים. אפשר לומר זה כפשוטו, אפשר לומר זה משל. עדיף לומר זה כפשוטו. למה?
כי אם היינו בפועל בגן עדן, אז יהיה יותר קל לחזור לגן עדן. יותר קל, יותר בטוח. מה, בלי זה זה לא בטוח? זה בטוח, אבל זה יותר בטוח. אז, אבל מי שיתעקש לומר שזה משל, הוא לא כופר בפיקורוס. למה? כי אנחנו יודעים שהתחלת התורה זה סוד, זה משל, זה דרוש, זה בחוד. אבל עדיף לומר שבאמת היה גן עדן. אז היה גן עדן, אותו דבר. אני רב עם אשתי, זה מעצבן. אבל כשהתרתנתם, אהבתם? כן. היה גן עדן? כן. אפשר לחזור לגן עדן. לא, לא, רבנו מהיום הראשון. אפשר להגיע לגן עדן. אבל האפשרות הראשונה היא יותר קלה. כן. וגם זה היה הגן עדן. אהבת כלולותייך, חסד נעורייך. זכרתי לה חסד נעורייך, אהבת כלולותייך. מי עשה חסד למי? אנחנו עשינו חסד לקדוש ברוך הוא. זכרתי לך חסד נוחי. כאילו אנחנו עשינו טובה לקדוש ברוך הוא. ואז הגיעה כנסת ישראל ונשמתה המזהירה, המלאה אור, אותו דור עליון, כמו שאמרנו, דור דעה, דור נשגב, אחר כך. נפלנו. בעמוד נ"ה, פסקה ה', דרכנו בחיים הלאומיים וצידודם כלפי היחס האנושי הכללי ארוכה מאוד. אנחנו עם ארוך. ארוכים הם חיינו וארוכים הם דרכנו. גדולים אנחנו וגדולות הנה משוגותינו. אנחנו עם גדול, אנחנו לא עם ככל העמים. עמוד קופלה מדלת, שורה שלוש. אבל סוף כל סוף תנצח האהבה האנושית הכללית את הרישה הסובבתה, האהבה הלאומית המרכזית של כנסת ישראל תבאר בעוז גבורתה את כל קוציה, וממקורה אלוקי תינק כבימי כלולותיה וברכוש גדול של איתניות. כלומר, אהבה, אהבת כלולותייך שהייתה ונכבטה, היא תדלק מחדש, היא תשרוף כל הקוצים וכולו. היא גחלת, היא נמצאת כמו שלהבת שנמצאת בתוך הגחלת. אתה לא רואה, הגחלת עמומה, כבויה נראית, שחורה. צריך לעשות, זה ידלק. שואלים אותך אחד ממפלגת הירוקים, מה אתה עושה בחיים? אני עושה, זה מה שאתה עושה? כל היום אני עושה. אז אתה משלנו, אתה עושה. אבל השאלה על מה אתה עושה? על השלהבת שגנוזה בתוך הגחלת. הגיע בתעופה גדולה למקור האורה העליונה. האורה האלוקית העליונה. זה היה במדבר. תקופה מופלאה. היו מלאכים, היו עמודי ענן ועמודי האל והשכינה שורה ובית המקדש. את תכונתה הלאומית השרישה במעמקי האידאה האלוקית. התכונה הלאומית, תכונה הלאומית הכוונה סדר החיים של האומה, סדרים,
כלכליים, חברתיים, פוליטיים, צבאיים, ארגוניים. האידאה הלאומית השרישה איפה, מה השורש, איפה השורש נמצא, במעמקי האידאה האלוקית. על פי רוב עץ השורש למטה. כנסת ישראל, השורש למעלה. צריך לראות את הדברים נכון. באידאה אלוהית הצלולה, כי יש גם אידאה אלוהית לא צלולה, כמו שראינו בפרק הקודם. עבודה זרה זה אידאה אלוהית, מטונפת. בכל להבת אש עוז אהבתה. אהבה עצומה של האומה אל ריבונו של עולם. אז מה חטוא? אמרנו, מריבות אוהבים. אבל כתוב, עלובה קלה שזינתה תחת חופתה, שנאמר, עוד המלך במסיבו נרדי נתן ריחו. ריחו הכוונה הסריחה. כן. חזל אומרים משל למלך שהקלה נזינתה תחת חופתה. הוציא חרבו להרוג אותה. אמר ידיד המלך, למה אתה רוצה להרוג אותה? כי אשתי וזינתה. יש לך הוכחות שאשתך? כן, תראה. הנה כתובה. לקח את הכתובה, קרא לחתיכות, זרק על הרצפה, אמר, אין לך הוכחות. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עם ישראל חטא, עשו להם עגל, השמידם. למה? כי התחתנתי איתם. אמר משה רבינו, יש לך הוכחות? כן, לוחות הברית. לקח לוחות הברית, שבר, אמר, אין לך הוכחות. לא יאמן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יישר כוחך. זה בדיוק מה שציפיתי ממך. היד החזקה, הפסוק האחרון, היא אשר שיברת, יישר כוחך ששיברת. בסדר. שבר את הלוחות, התפייסנו. אם כן... לא מתארץ על חומת המעשה שלנו. מה? לא מתארץ על חומת המעשה שלנו. זה מתארץ, כי אם באמת הכל נהרז, אז הידיד של המלך, מה הוא מציל? ריקבון, משה רבינו, מה הוא מציל? סתם? זה... איזה קטם קטן על החולצה, משפשפים וגמרנו. ודאי צריך לשפשף. חולצה לבנה, קטם קטן, לא מתאים, אבל לא. לא להגזים. כן. שכל החיים הלאומיים, כל סדרי החיים שלנו, משך 40 שנה, היו מתוך דבקות אלוקית. על פי השם יישאו, על פי השם יחנו. ובאמצע יש בית המקדש. ואנחנו הולכים בכל מקום עם בית המקדש באמצע, המשכן שמקרין על הכל. כל הליכה, כל מעשה, כל עניין, על פי השם, על פי משה, על פי אהרון, על פי הכהנים, על פי הלוויים, כל דבר ודבר, 40 שנה. אלא מה?
היו גם תקלות. זה לא עם שחי באורח חילוני, ויש לו פה ושם פינת הדת. לא, הכל היה אלוקי. ולא היה בגלל כפייה, אלא מתוך אהבה, מתוך התלהבות. איפה כתוב שהתלהבנו? איפה כתוב והתלהבו? חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. זה ארץ לא זרועה. אין מה לאכול, אין בתים, אין כלום. משל, למה הדבר דומה? מה אתה עושה בחיים? אני לומד בישיבה. ואתה מתלהב? כן. לא שמעתי אותך אומר, אני מתלהב. אבל בישיבה הזאת, בקושי יש פנימיה, בקושי יש כיסאות, בקושי יש איפה לשבת, בקושי יש מה לאכול, ואני ממשיך ללמוד. סימן שאני מתלהב. שם של הישיבה שמור במערכת. אז הוא מתלהב. אחרת הוא מטורף. אין לו איפה להיות. אז התנאים הקשים במדבר, ארץ לא זרוע. הייתם כבר פעם במדבר? אני הייתי. בצבא. סדרה. במדבר. שבוע ימים. הבנתי את העיקרון. הייתי מלא חול. השערות מלאות חול. הלחם מלא חול. הכל, חול שהוא קדוש, אבל חול. ואין איפה לעשות מקלחות. זה טיפת מים וזה. שבוע. בסדר, הבנתי את העיקרון. ופה זה לא שבוע. פה זה 40 שנה. עם אשתך ועם הילדים. ואתה ממשיך ללכת? לכתך הרי במדבר וברז לא זרועה? סימן שהתאהבו. חסד נעורי. אהבת נעורים. חבר אמר לי, כשהתחתנו, לא היה לנו כסף. כלום, כלום. שנינו היו סטודנטים. בקושי כסף לקנות אוכל. גרנו שנה בגן ציבורי. אכלנו שם, ישנו שם. ואלו היו השנים הכי יפות של חיינו. אבל איפה התקלחתם? ביקשנו רשות מחברים. פעם חבר זה, פעם חבר זה. אז זה מה שהיה לנו, לא שנה, 40 שנה. זכרתי לך חסד נוראי, אהבת כלולותייך. לכתך אחרי במדבר, בארץ לא זרועה. וכל החיים הם היו מסודרים על פי דבר השם. חוץ מכמה תקלות. אז היו חטאים. כמה היו חטאים, נו באמת. אז יש אחרי מלחמת ששת הימים היה כנס של הערבים באוניברסיטת אל-אזהר, האוניברסיטה המוסלמית הגדולה על יד קהיר, לדון על המשמעות התיאולוגית של קום מדינת ישראל. שלושה כרכים באנגלית, התרגום. לא קראתי, כולם אומרים אותו דבר. מדינת ישראל קמה כדי להיעלם. מדינת ישראל, עם ישראל זה ביטוי בקוראן. כלב האנושות. אבל היה שם מאמר מעניין של פרופסור. הרצאה, מאמר. עם ישראל זה המושחת, כן, זה ידוע. והם מודים על זה. תיקח את החומש שהם כתבו, ותראה, איך הם מתנהגים כלפי אללה, אללה. חטא מרגלים, חטא מתוננים, חטא העגל, חטא למעלה. אתה רואה? הנחתום מעיד על עיסתו הרקובה. הם מודים.
לא אנחנו אומרים, הם מספרים. וכל זה אחרי כל החסדים שעשה להם, אללה, תראה איך הם מתנהג. הוא רק שכח דבר אחד, הפרופסור. שחומש זה לא שיש חטא העגל ואחר כך הקלף קרוע ונגמר. החומש ממשיך. אחרי כל החטאים האלה החומש ממשיך. אחרי כל החטאים האלה עשינו תשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים וחסדיקים וכולו. והמשכנו. אחרי חטא העגל משה רבינו אמר, הרי נינה את כבוד דרך, וזה הגילוי האלוקי הכי עליון שהיה. השם השם רחום וחנון רחפיים וכולו. אז הוא שכח שזה ממשיך. ולא ברוגז. מה אתה רוצה? בני זוג שלא רבים עד פעם? זה לא יכול להיות. לא זוכר, בא זוג שהתחתן ובא אחר זמנו אצל הרב, אחד רב חרדי גדול, לא זוכר מי. אמר להם, איך זה בזוגיות? בסדר. מה זה בסדר? אין לכם מריבות? לא, אף פעם. צריך בדיקה פסיכית. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. אז אחד, הוא פסיכי. לא, לא לחזור עכשיו הביתה, כל אחד לעשות מריבה עם אשתו. זה בלבד. לא, לא צריך. אבל זה מריבה. אני חושב שהרב שלמה זלמן אורבך, ונפטרה אשתו. הוא אמר, אני לא מבקש ממנה סליחה. אין לי מה לבקש סליחה. לא שלא היו דברים, היו. אבל תיקנו. ודאי שהיו דברים. אבל זה דברים יוצא דופן. זה עם, מה אתה רוצה? אז יש עליות, ירידות. אבל צריך להסתכל תמונה. 40 שנה במדבר. וזה דברים חריגים. ו-40 שנה הכל היה מסודר על פי דבר השם. על פי השם יחנו. על פי השם יישאו. כל החניות, כל ארגון החיים, על פי השם. כל ההליכה, על פי השם. אלא מה? דבר אחד היה חסר, כמובן, מדינה. מדינה, ארץ, סבא. זה נכון. שבעה ימי המשתה, עוד לא עובדים, עוד לא מגדלים ילדים, עוד לא... עוד לא. נכון. ובכל תפארת הוד רם גבורתה. אהבה עצומה. גבורה עצומה. ואם ברכי נוגה חתמה לה את חותם לאומיותה. חתמנו. זו הלאומיות שלנו. אתה רוצה לדעת מה זה הלאומיות שלנו? זה הדגם. 40 שנה מדבר. והמלך, משה רבינו. והיה בשורון מלך, משה רבינו. לא בדיוק מלך, כי זה לא מדינה, בארצנו. אחנה. ובאוצר האידאה הלאומית שלה נגנזה ונזרעה האידאה האלוקית. אפשר לומר שהאידאה האלוקית היא השורש של האידאה הלאומית. אפשר לומר שהיא הגרעין, אפשר הזרע. מילים נרדפות. בתכלית הכישרון אל השכלול העליון הגמור המאיר את העולם כולו בכבודו. השם ברא את העולם כדי להאיר אותו בכבודו, וזה קרה. זה קרה בשיא השכלול. חוץ מדבר אחד שאמרנו, שעוד לא
הייתה לנו מדינה. ומדינה וארז, זה כבר מסובך. אבל זה ההכנה, זה הנשמה. באמת הדבר, שאחרי שכבר יצאה התכונה הלאומית לעולם ונתגלמה בהוויה מוחשית במדבר, קנתה לה גם בישראל סבא זכות קיום והוויה מצדדים שונים ומפוזרים. יש העיקרון הגדול, העצום וכולו, ומתוך כך כל מיני דברים פרקטיים, מעשיים, כלכליים, ארגוניים, צבאיים וכן הלאה. ומידי השתפלה בחביון הזה אלוקי להתעלר בארצות תחתיות. אבל צריך להתעלר בארצות תחתיות. צריך לבוא לארץ. צריך להקים מדינה. צריך לרדת אל המציאות, צריך להשתפל, להוריד את חביון העוז האלוקי בארצות תחתיות. לפי השפת אמת זה חטא המרגלים. אמרו ניכנס לארץ, ארץ תחתיות, הכל ירד לטמיון. זה מה שאמרו המרגלים. אז ממנו. הוא מביא רש"י בשם חז"ל. אז ממנו הם כוונו לומר אז מהקדוש ברוך הוא. הם יותר חזקים מהקדוש ברוך הוא. זה לא יחזיק מעמד. עדיף להישאר במדבר. מה זה נשאר במדבר כל הדורות? כן, נשאר במדבר. כי אם ניכנס לארץ הכל ייפול. ובאמת מה היה? משברים נוראים שהגענו. זו הייתה הסברה של המרגלים לפי השפת האמת. כן. למה לא להישאר במדבר? היינו כבר עם, קיבלנו תורה. כי עם זה מדינה, עם זה מדינה. עם זה לא עם תיאורטי במדבר. עם זה מדינה, ועם זה צבא, ועם זה כלכלה, ולא אוכלי מן. ועם זה צבא, ולא עמוד ענן, עמוד האש. ועם זה ארץ. ולא מדבר שזה נע ונעד. זה לא. הרידה הייתה צפויה? זאת אומרת... ודאי הרידה הייתה צפויה. זה מזה המרגלים פחדו. לפי השפת אמת. והם צדקו. אלא מה אתה רוצה? אם כן, הוא אומר, ומידי השתפלה ברינו, להתעלך בארצות תחתיות, לקחה לה אורחות עולם כאלה, סדרי חיים, המסתעפים מהמסיבות הסבורות, סבוכות, אשר לחיי החול. אבל חיי החול זה מסובך. במדבר זה חיי הקודש. אי אפשר לחיות כל החיים בשבעה ימי המשתה. הכוללים את כל תביעות החומר והרוח של האדם ושל החיה שבקרבו גם יחד. אדם הוא אדם וחיה. ויש לו תביעות חומריות של אדם ושל חיה. ורוחניות של אדם ושל חיה. ובמדבר לא הייתה חיה. שוויקים ושוויטים. מסונברת, מבוטלת. אבל גם בכל ירידותיה. איזה ירידות? נראה בפרק הבא, ירידות נוראות ואיומות שהסתיימו בחורבן. לא נמחק מן התכונה הלאומית חותם מקורה. זה החותם שנחתם בדור המדבר. הסגולה האלוקית המופלאה. בפסקה הקודמת, שלוש שורות לפני הסוף,
אם ברכי נוגה חתמה לה את חותם לאומיותה, הסגולה לא נמחקה. לעולם קיימת היא יניקתה מהידי אלוקית, בסתר פנימיות הבייתה. אבל בשביל זה לא נראה עם גוי חוטא, עם כבד אבון, זרע מרעים, בנים משחיתים, קציני סדום עם המורה. מבינים את הביטוי קציני סדום עם המורה? זה לומר נאצי. לא רק נאצי, קצין נאצי. אוברשטם פיורר. אס-אס. זה מה שישעיה אומר לנו. ככה מדברים עם ישראל. רגע, ציון במשפט שתיפדה, ושווה בצדקה, הכל יסתדר. בפנים הכל טהור. מהצינור העליון של ידי אלוקית. החותם הזה לא נמחק. הוא מוטבע בעומק נשמתה של האומה. זה התיאוריה ארוכה ארוכה של ספר הכוזרי ושל המהר"ל. ענקי עולם שקמו ודיברו על זה. ובדורות האחרונים, שזה נעשה עוד יותר חריף, המצב של עם ישראל. השפת אמת, אדמו"ר מגור, רבי צדוק הכהן מלובלין, והרב קוק. השפת אמת חסיד, רבי צדוק הכהן מלובלין מתנגד, אבל בשביל נעשה חסיד. אבל הוא כותב בסגנון שהוא בין העולמות, והרב קוק, שהוא לא חסיד ולא מתנגד, אז מה הוא? קוקניק. זה סוג אחר. גם זה וגם זה וגם זה. להסביר את העניין הזה. תם ונשלם פרק ב' וחסדי בורא עולם.